בכירים במטה הכללי של החמאס, וזו רק ההתחלה. אנחנו נכה בהם מכות שלא חנו עליהם. וואי, אני לא משתמע, יש פה פורעים שמסתובבים, יורים, שורפים בפחים, מכוניות, מחכים שיתרפו אנשים בבתים. ובערב, עוצר לילי בלוד, טיפול יוסי מזרחי בליל ההתפרעויות. אנשים שיתרפו מפחים שם. אתם בורחים עכשיו? כן. בבוקר יותר מ-200 שיגורים. שלושה הרוגים ממתקפת הטילים אמש על גוש דן. עוד אוטובוס שלם עולה באש. המפגש ביניהם לאישה שהצילה את ביתה בת החמש שנפצעה מהטיל שנפל בחולון. ציונן עושים בעלי העסקים שרק התחילו להתאושש מהקורונה.